מה זה לעזאזל הדבר הזה? עוד שנייה תדעו. אז 10,000 צעדים ביום או 7,000 צעדים ביום. זה בכלל לא משנה, אנשים לא עושים את זה כי הם לא יודעים לשלב. תשקיעו בדברים שיעזרו לכם להישאר צעירים. סוג הדבר הזה, אני גם עובד, גם הולך, ככה אני מגיע לניט שלי. מה זה ניט לעזאזל? זהו, עשיתי את הצעדים שלי. גם פעולה פשוטה כמו זום. אפשר לעשות היום בצורה הרבה יותר כיפית ולדווש תוך כדי. ואפשר גם אמצעים פשוטים יותר שפשוט תיתנו לכם את הכיף לעבוד. עכשיו אני גולש בעצם, ולשמור על חוסר יציבות שגורם לנו לעבוד על כל שרירי הבטן בכל נקודת זמן, ואז בזמן העבודה אנחנו עדיין שורפים קלוריות. אתם יכולים לאהוב גם את זה. אינדור יציבה שעליו אתם יכולים לעבוד ולעמוד ולשמור על החוסר יציבות. החוסר יציבות הזה, זה מה ששומר אתכם צעירים, ובסופו של דבר ביום עבודה כזה אתם תשרפו עוד קלוריות שבאימון שלכם לא תשרפו. הקיצור, בואו לעוד מרהיטי קיסר, תוכלו למצוא ולאפיין את הפעילות שמתאימה לכם.